היי, אני אופיר, אני עובדת בחנות יין באגמון מרקט אדום ולבן. אני הגעתי מבית שאוהב יין, שפשוט יש יין בבית. ואז הגעתי לחנות ודנה גרמה לי להתאהב ביין, במשורות שלו, בטיסות שלו, ואיך שנראה, באדום, בלבן, ופשוט זה אהבה עכשיו מאוד גדולה שלי שיש ליין. כשמגיע לקוח, איך אני בעצם יודעת מה להציע לו? אני שואלת באיזה טעמים הוא אוהב, מריר, חמוץ, מתקתק, איזה סגנונות, אדום או לבן, וככה בעצם אני מתחברת לטעמים שלו, יודעת איזה יין לבחור, מאיזה חברה, מאיזה סוג. יש לנו בחנות קווים מאזור הגליל, מרמת הגולן, מהגליל העליון, בנוסף גם מצטרף אלינו עכשיו יין אקרמן, שזה יינות עולם. אנחנו מאוד מאמינים בקווים של הצפון, של הפריפריה, ופשוט כיף, כיף גדול מאוד להיות כאן בחנות הזאת. אני רואה שיותר ויותר אנשים אוהבים יין, אוהבים לבוא. אני רואה את האנשים שמגיעים לאגמון מרקט שוב וחוזרים וחוזרים, ומגיעים לסדנאות של דנה, ומגיעים לטעימות שהיא עושה כל יום שישי כאן בערך, יש כאן טעימות שהיא כאן, וזה פשוט כיף לראות כמה אנשים לאחרונה פשוט אוהבים ומתאהבים יותר ויותר ביין, וזה נפתח למגמה מאוד מאוד גדולה של אוהבי יין בישראל. החנות שלנו מנהלת דנה אזולאי, מהיישוב דישון, בחורה מאוד חמודה, מאוד נחמדה, מאוד נעימה, שפשוט גורמת לאנשים להתאהב ביין כל פעם מחדש. היא גם עושה הרצאות, והיא עושה גם סדנאות יין, היא עושה גם טעימות יין, גם כאן וגם במלון שבו אנחנו עובדים איתם ביחד, מלון גליליון. כל מי שרוצה פשוט מוזמן, היא מסבירה לו פה על המקום, מה שהוא רוצה, מה שהוא צריך, מתאימה לו אישית היין, ועוד חוזרים עוד ועוד רק בכללה. החנות שלנו פתוחה כל יום מראשון עד שבת, משעה 9 בבוקר עד 9 בערב, חוץ מימי שישי, שזה פתוח עד 4.